مازال تو فرحة شوفوا يوسف كيف نمو אם כן, בהפטרה של שלשום, ואתה ישאבו נא לי בשם, כי עשיתי עמכם חסד, ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד. אני עשיתי לכם חסד, אז תעשו לי חסד. אם זה ככה, אז זה לא חסד. אני עשיתי לכם, אז אתם עושים לי. לא. זה לא מסחר. זה החלפת מתנות. בלי התחייבות. ככה זה הנישואין. החלפת חסדים. כל אחד עושה חסד לשני, מה שהשני צריך. יכול להיות שהשני לא יחזיר לו. זה לא אכפת לו. הוא מאושר שהוא עושה חסד. היא עשתה חסד לא מתוך תקווה לקבל משהו בחזרה. וגם הם עושים לה חסד, חינם. לא מה ששמעתי כשנסעתי באוטובוס, שיר באנגלית. If you love me, I love you too. If you kiss me, I kiss you too. ישקנו, ישקנו. מנקשיקות כיסיו. לא. זה מסחר. אומנם מסחר זה לא אסור. שלי שלך, אבל שלך שלי. אמרת. אומרים המפרשים, עם זה אפשר לבנות את הארץ. אני נותן לך, אתה נותן לי. אני נותן לך כדי שתיתן לי. זה המוסר התועלתני של הפילוסופים האנגלים, ג'רמי בנטהם וג'ון סטיוארט מיל. מה שנקרא תוצאתנות. consequence, ללמוד מילה. consequence, משהו. כלומר, אני נותן לך כדי, consequentialism. אני נותן לך כדי שתיתן לי. זה מסחר הוגן. אבל נישואין זה לא מסחר. זה מתנת חינם. כל אחד מהשניים שזקוק למשהו, השני הוא תמיד פה. לכל דבר. אפשר לסמוך עליו שהוא יעשה חסד. אומר הרב קוק בספרו אורות הקדוש כרך ג', אחרי שלמדנו כל הסודות של חוכמת הנסתר, אנחנו מגיעים למסקנה שהדבר הכי גדול בעולם זה לעשות חסד. אבל זה אפשר להבין גם בלי ללמוד כל סודות הנסתר. נכון, אבל יש מדרגות בעומק. והקדוש ברוך הוא סידר שבית הספר לחסד זה בהדרגה, כמבואר בספר אורות בפרק האמון המשפחתי. חסד בין איש לאשתו, הוא
בתור כך, בתור בחברה, באומה, במין האנושי, ובכל ההוויה ובין עולם לעולם. אבל מתחיל באדם אחד, שעושים חסד וחשבון. חסד עם חשבון זה לא חסד, זה עסקים. כמו שהרמב״ם מסביר בפירושו על פרקי אבות, קנה לך חבר, שיפה אמר אריסטוטלס, שיש כל מיני חברים. אם אבי בית אבי חסד, ונתתם להיות אמת. חסד אמיתי. ואדם הוא שמח לתת. לא שהוא נותן כי זה משלים אותו, מבחינה מידותית. אז זה שוב חשבון בשביל עצמו. שגם זה בסדר. אבל זה לא המדרגה העליונה. אלא הוא נותן לשני בשביל האידיאל העליון לתת לשני. בגלל אהבתו, בגלל שהוא אוהב את השני. אז אנחנו מברכים את החתן ואת הכלה, שתמיד יזכו לעשות חסד בלי חשבון אחד לשני. עיין גם בספר מכתב מאליהו של הרב אליהו דסלר, תלמידו של הרב שמחה זיסל מקלם, תלמידו של הרב ישראל סלנטר, תלמידו של הרב יוסף זונדל סלנטר, תלמידו של חיים מבולוז'י, תלמידו של הגר"א, סטופ, קונטרס הנוטל והנותן. יש אדם שאוהב ליטול, אוהב אדם ליטון, לתת, קונטרס הנוטל והנותן. טוב, אם כן, יזכו תמיד להיות נותנים. ועכשיו החתן ייתן לנו כמה דברי תורה בחסד.